שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית שבגבעת רם, המקום בו שמורים כמעט כל אוצרות התרבות שלנו. אנחנו נמצאים במעבדה לשיקום ולשימור, אבל הפעם אני רוצה לדבר איתכם על שלושה דברים שלא ידעתם על כתבי יד מודרניים. אתם יודעים מה זה כל גזירי הנייר האלה? אלה חלקים, תאמינו או לא, מכתב היד של הספר שירה, של עגנון. עגנון רצה לשרוף את זה. הוא קרא את הדפים, ייעד אותם לשריפה, אבל בנו חמדת מצא אותם, ובחוש היסטורי שמר אותם במעטפה והעביר למנהל הספרייה הלאומית בגבעת רם. מה שכדאי לשים לב אליו הוא אל כתב היד, כתב היד האישי של עגנון. גרשום שוקן כינה את כתב היד הזה, שעשה לו הרבה צרות בחייו, כתב הדומה לנקודות של זבובים. והוא לא התכוון לניקוד דיאקריטי או לניקוד של תנועות, הוא התכוון לנקודות אחרות לחלוטין שזבובים מותירים אחריהם. הלוואי והייתי זבוב. ואם כבר מדברים על כתבי יד, תנו לי להראות לכם משהו מפתיע. כתב היד של מר מני, מאת א' ב' יהושע, נמצא כאן בספרייה הלאומית יחד עם ארכיונו של א' ב' יהושע. זה לא בדיוק כל כתב היד, חלקים ניכרים מכתב היד של הספר נכתבו כבר במחשב, אבל כל מיני מחשבות מוקדמות, טקסטים מוקדמים של הספר, נכתבו על ידי א' ב' יהושע, במחברת סלילים, בדיו שחור, בדיו כחול, תיקונים באדום, איקסים, דפים מצולמים בזירוקס, חיצים, כך. נראה כתב היד המוקדם של ספר שהוגדר על ידי הרבה מאוד מן הקוראים העבריים כאחד הספרים הגדולים ביותר שראו אור בשפתנו בעת החדשה. ספר שתורגם, וזה לא משהו שאני יכול לזכור בעל פה, אז אני אקרא לכם מדף, 5 פעמים לאנגלית, 2 פעמים לצרפתית וגם לנורווגית, פורטוגזית, גרמנית, הולנדית, רוסית, ספרדית, איטלקית, יוונית, הונגרית, פולנית וצ'כית. מר מני, א' ב' יהושע. לסיום, אתם יודעים מה יש במעטפה התמימה הזאת? ספר גזור. צווי ונצוונציק לידר פון יחיאל פיינר. מי הוא יחיאל פיינר ומה הם 22 השירים שהוא כתב? מי גזר את זה? ובכן, יחיאל פיינר מוכר לנו יותר כקצטניק. לפני השואה הוא היה משורר יהודי מיני רבים, וקראו לו יחיאל פיינר. אחרי השואה הוא אימץ את הדמות של קצטניק, אנחנו זוכרים את ההתעלפות הדרמטית שלו על דוכן העדים במשפט אייכמן, אבל משימת חייו הייתה למחוק את דמותו של יחיאל פיינר, כמו שכל עולמו נמחק. הספר שהוא הוציא, ספר השירים המוקדם שלו, נדפס בעותקים ספורים, והוא רצה להשמיד אותו. הוא שמע שיש עותק בספריית הקונגרס בארצות הברית. נסע לשם, הזדהה כסופר, הוציא את הספר ושרף אותו. אחר כך הוא שמע שמועה שיש עותק שמור בספרייה הלאומית בירושלים. כיוון שהוא הכיר את מנהל הספרייה הלאומית, הוא הצליח להוציא את העותק מן הספרייה הלאומית ושרף אותו מיד. שוב התגלגל עותק לספרייה הלאומית. שוב הוא הוציא אותו והפעם לא שרף אלא גזר, ואחר כך שלח בחזרה את הספר המחולל, המושמד, בחזרה לספרייה, רק כדי להוכיח שהוא לא גנב אותו. יש לנו מכתב שהוא כתב לשלמה גולדברג, מכתב מצמרר, אני אקרא לכם מובאה קצרה ממנו. לכבוד מר שלמה גולדברג, מנהל בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, קצטניק טועה כאן, שלמה גולדברג היה מנהל המחסנים, כאן מגיע הסבר על מה שקצטניק עשה, והסיום שובר את הלב. ועוד בקשה לי אליך, כותב קצטניק. כאות ועד צירפתי כאן שארים מתוך הספר. אנא, צרוף אותם, כמו נשרפו כל יקר לי ועולמי בקרמטוריון של אושוויץ. בכוונה מכתבי אליך בכתב ידי, ולא על ידי מכונתי הקרה. בסופו של דבר, אותר עותק אחרון של הספר בחנות לספרים משומשים, וצילום שלו שלם, שמור בספרייה הלאומית בגבעת רם. עוד אלפי פלאים ופלאות שמורים בספרייה הלאומית בגבעת רם. אנא,
בואו לכאן. הכל שלכם.